כן, רותי. כן. אני חושבת שזיהיתי אותו. את הבנת מה? אני כתבתי לך. עם כיפה, עם כיפה לבנה. הבנה כזאת? של חילונים, כן. כן, לא יודעת אם זה הוא. אני כמעט בטוחה שזה הוא. הוא עם קפה שמש. את ראית אותו? אני ראית אותו מאוחר, אבל היה לי קשה לראות אותו. רגע, החופה נגמרה? החופה נגמרה. כן, החופה נגמרה, אבל עכשיו כי היא עומדת יותר קרוב לגברים. אוקיי. אני מנסה לך ממש להסתכל עכשיו, אבל הוא נעלם לי. תקשיבי, אני הזמנתי משמעות, אני בכל מקרה... הזמנתי משטרה, אני צריכה את הצווי. מה? את תוכלי לרדת עוד מעט, כי אני צריכה את הצווים. שומעת? אני צריכה את הצו מעצר. תיזהרי שלא יחשדו בך. רותי, תיזהרי. רותי... הוא דומה לו, אבל... את יודעת מה? יש דמיון. כן, יש דמיון. כן. אבל הוא... בוא נראה, בוא נשים את התמונה רגע שאת שלחת לי. מה את אומרת? אני חושבת... שלום. זה האיש שאנחנו מחפשים, אני תכף אעביר לך תמונות יותר טובות. מי זה אנחנו? אני מייצגת אישה ובעלה כנראה נכנס לארץ עם דרכון, לא יודעת. אוקיי, איך את יודעת שהוא נמצא שם? איך את חושבת? כי תראי, אחיינית שלו מתחתנת, כל המשפחה שלו פה, זה פקודת מעצר, חתומה. מה זה? צילום. זה בית הדין שלח לי את זה עכשיו בפקס. עכשיו, לפני שעתיים. זה המקורי בשביל לבצע. אם זה צילום, אני לא... מה זה, המקורי בבית הדין? סגרו, שלחו לי את זה לפני שעתיים בפקס. רק תהיו עדינים איתם. וואו, מסכן. תפסו אותו. בטח היה בלגן, בלגן גדול, כן, כן, מעצר. אני מקווה שעכשיו יהיה בסדר, וייתן את הגט, את יודעת. כן, אני בדרך הרבה. כן, מה נשמע? וואו, אוקיי. כן, חיכינו לזה, נכון, ברוך השם. אז, אוקיי, אז מה זה אומר בעצם? כאילו, אמרו, קודם כל, שלושת הדיינים אמרו שהוא מחויב לתת לך גט בלי שום תנאים. אוקיי. ו... טוב, זה טוב, זה טוב, אבל השאלה עכשיו, כאילו, מה הם יכולים לעשות כדי שהוא כן ייתן את הגט? הם הורו לרב חדד, ממש הורו לו, שיהיה בעניין הגט. לא להמשיך ולשלוח כל מיני הסכמים ותנאים של הבעל, אלא פשוט להיות השליח לגט. אז זה משהו מאוד חשוב שמופיע בפסק הדין. אתה יודע, בפסק דין תקדימי, אתה עשית קצת היסטוריה. מה? באמת? לפחות אני לא התגרשתי ככה, כאילו... זה... נכנסתי גם להיסטוריה. ממש, ממש. אני אומרת לך פסק דין שהוא תקדימי. הם אומרים שם זה שאת רוצה לחיות בארץ, והוא לא, אז ברור שלך יש את הזכות. ממש מדהים. ברוך השם. כן, ברוך השם. למילים. אז טוב, אז בינתיים אם יש לי כאילו חדשות וזה, אני אתקן אתכן. בדיוק. Mm-hmm.
זהו, אז תספרי לי את, כל הפגיעה זה מהאירוע המוחי? האירוע הלבבי. האירוע הלבבי, הלבבי. כל הפגיעה זה מהאירוע הלבבי. מה זה בדיוק? מה היה? היה ממש דום לב. היה דום לב? היה ממש דום לב שהתרחש, זאת אומרת, שנעשו מאמצי הצלה מאוד גדולים כדי שהוא יחזור לכאן, וזה מה שקרה, זאת אומרת, כדי להציל אותו. אוקיי. כשאת מנסה להציל מישהו שלא עובר לחומצה למוח, אחרי 3-5 דקות כבר מתחילים למות תאים, למות תאים, למות תאים. לצערי, וזה הפגיעה היא כל כך מקיפה. הוא מדבר? הוא אומר לפעמים מילים שאפשר להבין? כאילו... כן. למשל. הוא מדבר קצת, הוא לא ברור במיוחד. יכול להיות שאת תשאלי אותו מי אני בשבילך והוא יגיד אשתי? שמצבנו טוב. נכון, נכון. אני חושבת ש... זאת אומרת, זה קרה? זה קרה בעבר? כן, כן. או לפחות הוא יגיד נועה, ואז אני אגיד לו מי אני בשבילך, והוא יגיד איש... והוא אומר, אתה יודע, זה נימה של ילד. כן, כן. אז זה טוב, אז נקודת ההתחלה שלנו היא ממש ממש טובה. נכון, נכון. אי אפשר לעשות גירושים בלי שהוא, כגבר, ישחרר אותך. זאת אומרת, את וגם אני, כולנו כבולים ומחוברים לרצון של הבעל שאיתו התחתנו. עכשיו, במצב שלך, שהבעל הוא, חס ושלום, יכול לא להיות מחובר לרצון שלו, ואז אנחנו מאבדים אותו לגמרי, אז יכול להיות גזר דין של אלמנה חיה, את יודעת, לכל החיים. כן. מה חשוב שיהיה היום בפגישה עם פסיכיאטר? כאילו, מה שחשוב זה שתהיה לו חוות דעת, שברור שהבן אדם מבין מה הוא אומר כשהוא אומר כן ולא. אני מחכה לך. לא ישנתי כמעט בלילה. מה נראה לך? לא, אבל אנחנו, מה זה הולך טוב, ברוך השם. מה נשמע? בסדר. אז בעצם למה אנחנו פה היום? להסביר להם שזהו, הם נתנו את החיוב, אנחנו רוצים את הצעד הבא. עכשיו שיעשו לו זימון, שיעשו לו צו הבאה, מבחינתנו צו מעצר. אם הוא נכנס לארץ, אז עוצרים אותו בכניסה. ולא רק ביציאה. את יודעת, כל דבר שלקרב אלייך תגיד. כל דבר. והרב חדד, למה הוא חשוב? כי הרב חדד, אם יש לו השפעה עליו, הוא יכול להשפיע הרבה לעשות לו שיימינג. הוא חי בקהילה שלו, נכון? הוא חי בקהילה שלו. כן. קצת חורף מגיע גם לתל אביבים. תגידי, את מכירה את הרב חדד? כן, ברור שאני מכירה את הרב חדד. הוא התחתן אותנו. הוא חיתן אותנו. הוא חיתן אותנו, סליחה. הייתי, כאילו, אחרי הגיור שלי בליון, בצרפת. אוקיי. אז הייתי מאוד דתייה וחיפשתי קהילה, ובברסל אין הרבה אופציות. אז פניתי לחב"ד. הבנתי. ואז הכרתי את הרב חדד, ואז פגשתי את איתיאל ואשתו של הרב חדד, עשתה לנו שידוך. הבנתי. הם הכירו אותו לפני? כן, הם הכירו אותו לפני. הוא גדל שם איתם. הוא גדל שם בקהילה, ובעצם את הגעת בגלל הלימודים. בדיוק. אוי, לא הבאתי תעודת עורך דין, אין לי כלום טוב, לא משנה. שבדקו. שלום. לא. מה? מה? התחזבת?
התאכזבתי, אני... זה מעצבן אותי, אני... לשמוע דברים כמו כאילו, וואה, הבעל הוא מתוק מדבש, ו... למה, לא ידעת. כן, נכון. מאיפה בא לו? לא, אז את כאילו חושבת שאם הרב חדד זה לא יעבוד כל כך, בגלל שהוא אמר את זה? איך רב יכול להיות בצד שלו ועדיין להגיד דברים כאלו, את מבינה? אבל זה לא זה שישב שם. לא, הרב חדד. דברת על הרב חדד. כן, אבל אנחנו תלויים בו בסופו של דבר. כן, כן. לא, אנחנו לא תלויים בו. אנחנו תלויים גם בסנקציות של בית הדין, את מבינה? במידה ורב חדד לא ישתף פעולה, אנחנו ניכנס עד הסוף. הכל, כולל צו מעצר, כולל מאסר, כולל הכל. והם איתנו, הם איתנו בהקשר הזה. את צודקת, זה מרגיז מה ששמענו עכשיו. קודם כל הוא התחיל להגיד שבכל זאת אני גויה ולא מגיע לי גט, כי אני התגיירתי. זה הזוי. כן, ועכשיו הוא בא ואומר, אה, לא, אבל הבעל מתוק מדבש, כאילו מה רוצים ממנו? זה מה שמשגע אותי, זה שכל הזמן הם באים עם דברים שפשוט לא קשורים בכלל. אני כבר לא יכולה, אני כבר לא יכולה. כן. נמאס לי. לא, לא, זה, אנחנו ממש בקו הסיום. אני יודעת, אבל נמאס לי בכל זאת. אני אומרת לך שאנחנו בקו הסיום. אני מרגישה שלא יהיה מקום, לא יהיה מקום. אני יודעת, אבל אני מבינה, אבל זה מעצבן כל כך. ואני לא יכולה כבר להיכנס בבניין הזה, אני כבר לא יכולה לראות אותם. אני לא יכולה. אפילו זה אני צריכה לעשות, כאילו, הכל בידיים שלו, אבל אני צריכה להילחם. זה לא הגיוני, זה לא הגיוני. נכון, המבנה הזה הוא נוראי. את האסירה שלו, הבן אדם שמה, את אסירה שלו פה, את צריכה לבוא, את צריכה להילחם, את צריכה להילחם על הגט שלך, על החופש שלך, על הדבר הכל כך ברור, על הדבר שכל כך מגיע לך. זה לא יומן. שלום. שלום. זאת בתיה, מה נשמע? שלום. אתה יכול לדבר? כן. כן, בטוח? כן. אני רוצה לדבר איתך על משהו טיפה רגיש. יש לי פשוט תיק שאני מבינה שאתה מכיר איש מפתח מאוד רציני בתיק הזה, את הרב חדד. זהו, מברסל. אתה מבין שהרב חדד הוא איש מפתח. כי הוא חיתן אותם, והוא ליווה אותם, והוא הכיר את כל הקשיים, והוא עכשיו מאוד תופס את הצד שלו עם התנאים שהוא מציב. אם זה על חינוך חיים... אני לא שומעת אותך. את היית רוצה להתדבש איתו? בהחלט. בארץ לרגע. הוא בארץ? כן. וואלה. אבא שלו נפטר, הוא יושב שבעה על אבא שלו. וואי, מה אתה אומר? אני חושבת שאת באה לנחם, ותוך כדי לדבר איתו. זה מתאים? כן, אבל לא. וואי, טוב, יופי, אז זה באמת בשורה משמחת. טוב, אז אני, מתי אני אהיה בקשר איתך? תקעת הערב. טוב. תודה. להתראות, תודה רבה. ביי. וואי, וואי, אני מתעלפת. אז הקטע לא רומני. טוב. מה? לחבוק. שיקר. סיגריה? כן? רק תראה איזה אלוף. או, יאללה, תיקח. אני פרפקט. או. כיף גיא? בסדר? אתה עם סיגריה כיף. נעת, לא לשאוף את כולה. אתה גומר סיגריות בקצב... מסחרר. יופי. אתה שומע, גיא? אתה זוכר שבאו רבנים ודיברו איתך, שאתה, אם אתה מוכן לתת לי, אם אתה מוכן לגרש אותי, אם אתה מוכן לתת לי גט, ואמרת כן, מחר יבואו עוד כאלה, אותם אנשים ועוד מישהו. לא להיבהל שזה עוד יותר אנשים, רק להגיד להם לשבת רגוע ולענות מה שאתה מאמין, ששאלו אותך אם אתה מוכן שאני ואתה נהיה גרושים ואנחנו כבר לא נהיה בני זוג אחד של השני, אבל אני אבוא לבקר, אני אראה אותך והילדים שלך יראו אותך, נכון? אתה תסכים להגיד כן? תגיד חזק. תגיד חזק.
ועם הראש, עם הראש, ככה. כמו שאתה עושה כן עם הראש, או, ככה. כן? וישאלו אותך כמה פעמים, לא להתרגש. פשוט להגיד כן. הוא לא מבין. אני יודעת. לא מבין. אני יודעת. אבל אין היום איזה גוף, או אתה יודע, איזשהו חלק בתוך הרבנות פה שמתחתנים, שאפשר לבוא ורק להסביר את המצב, ואז הם יגידו לי, בבקשה, אחי תופס, את לא צריכה לעשות את זה. הם רוצים שכל אדם, גם אם הוא ממש לא מבין כלום, יגיד כן, גבר, גבר, לא אישה. אתה מבין? כן. גבר בארץ חייב לתת גט באשתו, חייב לגרש אותו. וזה למה הם רוצים שגם גיא ייתן בעצמו, אפילו שלא מבין. אבל אני חושבת ש... הנה, איפה? אנחנו, לא תתרגש, טוב? אני חושבת שדיפ דאון, he understands something about to let me go and continue with my life. איזה קטנה? עזה. איזה קטנה? או, שעה. אני שוגר עם הכפתור, עם חץ בתוך הלב. לא סתם, המילים האלה זה... תעצרו בשבילך. מתחיל הלילה השחור. לא יכול להפסיק לזוז גם כשהמוזיקה נגמר. משהו בכך. הרסו לנו את השיר. שאתה מאוד עוזר, מאוד קשור לזוג שאנחנו מדברים עליו. חיתנתי אותם. חיתנתי אותם. הוא לא אף פעם לא רצה להתגרש, הוא אוהב אותה מאוד. הוא אוהב אותה עד היום, בוא נגיד ככה את הדברים, לכן קשה לו מאוד כל הסיפור. כן. אתה רוצים דברים פשוטים מאוד. כן. שתוריד את כל ה-accusations, איך אומרים? את כל התביעות. כל התביעות. התנאי שלי זה היה שהיא תיבטל את התביעות שלו. אז זהו, אז כן. זה בעיה כבר, כי להתחיל עם תנאים זה כבר משהו שהוא לא מוצדק, כי גם לה יש תנאים. אז כל... מה, אבל, מה אבל אמרנו... מה התנאים שלה? שתקבל גט? מה התנאים שלה? מה שאתם אומרים, מגיע להם גט, אמרנו, כן. לפי ההלכה, כן, מגיע... כן. באמת, הם צריכים להתגרש, הם לא חיים ביחד. אז בואו קודם כל ננקה את השולחן, באמת. היא לא יכולה, היא לא יכולה להיות מוחזקת בגלל גט. לא, לא. אבל היא החליטה, היא ברחה מן הבית, זה טעות בסדר. קודם כל. בסדר, היא טוענת לא שהיא ברחה כי לא הייתה לה ברירה. אנחנו לא, עכשיו אנחנו לא במשפט פלילי מי השם. כן. באמת, אנחנו לא שם. אנחנו רוצים קודם כל שיהיה גט ביניהם כשר לפי ההלכה. עכשיו, אני לא צריכה ללמד אותך, ובאמת תמחל לי שאני בכלל אומרת את זה, אבל ההלכה אומרת שבסיטואציה כזאת, שאישה מואסת בבעלה והם כבר חיים בפירוד מעל לשנה, הוא קודם. חייב לתת לגט. אין לנו שום ספק. לא רק שהוא חייב לתת לגט בהקשר הזה, בהקשר שהם מואסים אחד בשני וכו', אלא גם שחס וחלילה, אנחנו לא יודעים, היא בחורה צעירה, יפה, היא בארץ. והיא חס ושלום. יש לה עשרות מחזרים. אני יודעת את זה. כן, אני... יש לה עשרות מחזרים. אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא רוצים להחזיק אישה כזאת. אני רוצה להגיד דבר אחד. רק שנייה, אדוני, סליחה. אני אומרת, אנחנו לא יכולים להחזיק אישה כזאת בלי גט. עכשיו, הוא רוצה שהיא לא תתבע אותו, הוא רוצה להגיע להסכם. בבקשה, בוא ננהל מסע ומתן להסכם, אבל אחרי הגט. גט צריך להינתן. הגט לא יכול להיות תנאי. אחרי הגט אין שום כוח לא להפעיל. אבל למה שיהיה לו כוח? למה שיהיה לו חרב? למה? לא, גם יש לה חרב. לא, אין לה. מה זאת אומרת אין לה? יש לה כל התביעות האלה. בסדר, אז בוא נדבר על זה. היא רוצה להתנתק ממנו, לא בעניין הילד. בעניין הילד היא בהחלט רוצה שהילד יכיר את אביו. אבל הוא לא בא לארץ. למה לא בא לארץ? היא ישראלית. כי יש פה צו עיכוב יציאה. אבל אם הוא היה נותן גט, לא היה גט, בית הדין מעכב רק לעניין הגט. אז למה שמו את הצו עיכוב הזה? אמרתי לרב כהנא... בגלל הגט. אז אני אמרתי לרב כהנא, תוציאו את הצו עיכוב, הוא מכריע מחר. מגיע מחר. מחר אני מוציאה.
תוציא לי. עכשיו אני מוציא. אז הוא מחר יבוא. אני עכשיו... והוא ייתן הגט? כן. בדיוק, מוקדם הוא... איזה... אז אני יכול לתגיד לו לבוא מהשבוע הבא לארץ, אני איתו. אני יכול להגיד לו עכשיו. שאתם באים ועושים גט. ואנחנו באותה שנייה, אנחנו מגיעות במתי שתגידו לנו. איתי אל שלום, זה הרב חדד, מה נשמע? אוקיי, אני עכשיו אומר לך, אני יושב עם העורכת דין. בתיה. בתיה. איתיאל, אם תבוא יום שני בארץ, אתה יכול לעשות את זה? סליחה? אם תגיע יום שני, תחזור יום רביעי, נגיד ככה. יומיים. יומיים. כן, אני אקח תקרה ואני אגיע. אני לא אסע עד שאתה תגיע. אוקיי, אני מגיע. אוקיי. וואו. אוקיי, תהייתי בקשר. תודה רבה. תודה רבה לך. כל טוב. ביי. מודים לך. כל טוב, איתיאל, ביי. בשורות טובות. תדע לך, יהיה לך טוב אחר כך. נסדר לך שידור אחר. אוקיי, ביי. וואו. זה מרגש. זה עוד נס של אבא שלך. שלי. וואי, איך אנחנו מתגעגעים אלייך. מחר אתם חוזרים. מתי הטיסה? בלילה. יופי. יופי. כן, אני מתרגשת. טוב, מקסימה שלי, יאללה. בפולין. הבת שלי, התקשרת אליי מפולין. והיא רוצה את הטלפון של סבא דחוף. הרי אבא שלי ניצול שלה. נו, בטח שאפשר להבין. סיפרת לילדים? כן. סיפרתי להם. מה סיפרת? שאני באיזשהו תהליך. לנסות לקבל גירושים. האמצעי שלי לקח את זה קצת קשה. כן, כן. רגע, האמצעי בן? 11.5. 11.5. אז הוא עוד זוכר אותו ממש. זוכר אותו, הוא היה בן 6. כן. הוא זוכר אותו... זוכר. הגדולים זוכרים אותו חד משמעי. קטן, לצערי, לא זכה להכיר אותו, היה בן חודשיים. והוא היה לו קצת קשה לאמצעי. איך זה הלוותה? הוא ישר אמר לי, את רוצה להתחתן עם מישהו אחר. ואמרתי לו שאני לא... אני לא אתחתן פה, אבל זה אפשר להגיד פה. אבל אני ניסיתי להסביר לו שאני... לצערי, אבא שלו לא יכול להיות בן זוג שלי, כמו שהייתי רוצה. מאוד מאוד חשוב. שלא תהיה קרבה פיזית ביניכם, שלא תיגעו אחד לשני, גם שלא יהיה, שלא יראו את ההתרגשות שלו כלפייך ואת ההתרגשות שלך כלפיו. מאוד חשוב, כי מבחינתם הדבר הזה יכול לנטרל את הגט. מבחינתם בסיטואציה כל כך של אהבה והביטוי לאהבה שלו כלפייך, מבחינתו הוא מפסיד מזה, ואז הגט הוא לא כשר. אבל כשאת מקבלת ממנו את הגט, את לוקחת את זה. ברור שאת לוקחת ואת מסכימה לקבל את זה. אני רגע לפני גט מאוד דרמטי. בבית של הבעל. תכף מגיעים פה לדיינים. וזה שהבעל בקומה, כן, זה משהו לא נורמלי. טוב, בסדר. אז נדבר אחרי זה. תודה, להתראות. שלום. אתה מבית הדין? לא, סליחה. טוב, שלום. כן, אנחנו מאוד מתרגשים. כן, הפסיכיאטר הגיע. היא מאוד מתרגשת והוא במתח גדול מאוד. אז... צהלי איתנו. כן. ונעשה שם אחד. זהו, בדיוק. יופי, תודה רבה. הם גם יעמדו אולי בחדר אחר. כן, בדיוק, עד שצריך. כי כנראה שהוא בלחץ. עכשיו היא... כן. שנייה, נועה, הכלב בפנים? האימא של אימא. יש לנו כמה שאלות, ואחר כך אני אתן לך סיגריות. בסדר? שלום גיא. מה שלומך? יש לך אורחים חשובים היום. גיא, מי זאת?
איפה אשתך? לא, אני לא אשתך. מי אשתך? תתקל טוב, איפה נועה? מי אני? איך קוראים? הוא אומר אשתי, אתה שמעת? הוא אומר אשתי. נכון. קוראים לי? נועה. היא הולכת עם גבר אחר. בסדר? תגיד כן עם הראש. וואו. יופי, מה לך בסדר? תגיד את זה באולה, זה מה ש... לא, הוא אומר, הוא אומר. אוי, הוא מתעצבן. מתוח, כן. אני לא מבין, העד אחד הלך? למה? ברח. אני עם אבא שלו, אבל אבא שלו לא היה פה, אני לא רואה. הוא הלך, הוא לא רוצה לקחת אחרי יהודי, למה? עד אחד, לא שוכנה. לא שוכנה מה הכן שלו, ברח. אז רגע, אולי אני אתערב. סליחה, כבודכם. אתם לא מתכוונים לחזור בכם. אני בכלל החזקת את עצמי שם לא להתפרק. כי כבר נגעת בזה, זה כבר היה שם. אני בעיני רוחי נוסעת איתך לרבנות ולזה, וראי צילמתי את תעודת זאת שלו, להוציא לו גם תעודת גרוש. וזהו, זה כבר כאילו יצא לדרך. המסעית יצאה ועד נעצרה. ונורא מבאס, זה מתסכל. אתה גם לא באמת מבין למה. אתה לא, אתה אומר, וזה הכי מעצבן, שזה מרגיש מטופש. זה לא יצא מרגיש ככה. סליחה, דבילי, על מה זה נופל? הסיפור עם העד זה שאבא שלו הוא רב. עכשיו, ברגע שהוא אמר, הוא תיעץ עם אבא שלו, הם לא מוכנים לקחת אחריות על עצמם. לא היו מוכנים. הם פחדו שהוא יגיד את זה עכשיו למישהו אחר, שזה לא שלם, וזהו. היי, אושרת, מה העניינים? בסדר. תודה שחזרת אליי. יש חדש? כן, כן, אני רוצה להתייעץ איתך. אוקיי. אין לנו כרגע פסק דין מחיפה, ואת עומדת ללדת, ונורא נורא חשוב לי שהביטול קידושים יהיה לפני הלידה. אז רציתי להציע לך דבר כזה. תקשיבי, אני רוצה לפנות לבית דין פרטי, בית דין רבני פרטי. מה זה פרטי? פרטי זה אומר שזה לא משהו שיש לו הכרה מצד המדינה. אבל זה, אבל זה כן פסק דין הלכתי לחלוטין, שאנחנו עושים את זה עם דיינים שהם רציניים מאוד. זאת אומרת, אנחנו עושים את זה עם אנשי ההלכה. אי אפשר להתעלם מהם ומהדעה ההלכתית שלהם. סליחה, אתה מפה? איפה זה 36? חיפשת את הבית של הרב שפרבר. איפה? תודה. וואו, הרב שפרבר, אתה עולה עם כל זה כל יום? רק תיזהרי במדרגות. יש עוד אחד? כן, יש עוד מדרגות. וואו. יש לו שני קלסרים מאוד שמנים. זה תיק שכבר מתנהל בבית הדין האזורי בחיפה 8 שנים. במהלך
הבירור בבית הדין האזורי בחיפה, בעצם הבעל ברח. ואז בית הדין התחיל במהלכים לכפייה, באמת הלך עד הקצה. אם זה כל הסנקציות, רגע, הוא בחוץ לארץ. הוא בחוץ לארץ. אבל אין סנקציות יש. והרחקות הרבנותם כולל שהוא לא נקבר בקבר ישראל. זאת אומרת שהוא קיבל את הכפייה המקסימלית. ועדיין הוא מסרב לתת לה את הגט. טוב, בסדר. טוענת רבנית שהייתה עוד לפנינו בתיק ב-2013, גילתה דבר מדהים. שבעצם אחד מעדי הקידושים היה פסול עדות, מכיוון שהוא היה עבר עבירות מיניות, מה שנקרא בלשון העם פדופיל. זאת אומרת שברור לחלוטין שהפגם הזה באישיות שלו היה קודם שהוא היה עדות. נכון. כן. והם בכל זאת נתנו לנו החלטה בדצמבר 2017, שהם לא מבטלים את הקידושים, זאת אומרת, הם... אבל נימקו את זה? הם לא נימקו. אנחנו מכירים פסקי דין לביטולים, אבל תמיד מה שאני מכירה זה על סמך חילול שבת. זה מאוד מעניין. זאת אומרת, חילול שבת זה נראה כאילו יותר חמור מאשר... הרעיות, פדופיזם. מאשר הרעיות, זה לא יעלה על הדעת. לא יעלה על הדעת. נקודה שנייה, ברמה האישית, האישה הזאת עומדת ללדת. עוד משהו כמו 3 שבועות. ממישהו אחר? ממישהו אחר. ואתם לא רוצים שיהיה ממזר? ואנחנו לא רוצים. אז כדי להקטיר את הממזר, אתם רוצים לבטל מלכי תחילה, וצריך לעשות זה מהר. מתי היא צריכה ללדת? עוד 3 שבועות, אם זה לא יהיה היום או מחר. זה ממש קריטי. אני מציע ככה, תתני לי לקרוא את את החוות דעת הזאת. לעבור עליו ולראות אם זה נראה בעיניי כדבר שהוא מספיק משכנע כדי לעשות מהלך של פסילת נישואים. רוצים לדבר איתי? כן, רוצה לדבר איתך. אוקיי. הוא רוצה לדבר, מה יש לנו לדבר? לילד. לילד, החינוך של הילד. אז מה נגיד לו? בואי נחשוב שלא יהיה פיצוץ עכשיו. אני רוצה כמה שפחות עכשיו להיכנס לקונפליקט. הרב... הרב, אנחנו מוכנות. רגע, שהרב ישב, אני לא... לא נעים לי לשבת ואתה... בסדר. אז אתה רצית לדבר כמה דברים, אז... אוקיי. עכשיו אני רוצה לדעת, אם אני מגיע לארץ, אתה רואה איזה בעיה שאני לוקח את הבן שלי לימים? אתה לא ראית אותו שנה ו4 חודשים, אתה רוצה לקחת אותו כמה ימים, נראה לך שזה יהיה מקובל אפילו מבחינת הילד? זה סיפור אחר. לא, זה לא בכלל סיפור אחר, זה בדיוק העניין. סליחה, אני אגיד מה שאני חושב, בבקשה. אני אבא של הבן. לא, בטח. אני לא בן אדם זר. אתה רואה ששרה רוצה. לא, אני לא בן אדם זר. אני מבקש כמה שעות, תנאי. תהיה, אנחנו איתך. אני רוצה קשר עם הבן שלי, ולא...
אנחנו איתך אבל, אתה אבא, אף אחד לא מערער את זה. שרה, תאמין לי ששרה הראשונה שרוצה שהבן שלה יהיה אבא, קודם כל. צריך לי, יש שלבים, ובכל זאת. אז בסדר, בשלבים, נעשה את זה בשלבים. נעשה את זה בשלבים. אוקיי, נגיע לשלבים. זה הלב שלי שמדבר. מצטער, מצטער שזה ככה. אני חייב לציין את זה, אבל כנראה שאת לא מבינה את זה. מבינה, מבינה, מבינים. אבל תראה, בוא נגיד ככה, אני אעשה, איך אומרים, איזון. כל פעם שתבוא לארץ, תראה את דוב, ונראה איך, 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 איך אנחנו עושים את זה. אני לא יכולה לדעת, זה לא תלוי בי, זה תלוי בדוב. צוות, הכי טוב. תגידי על מדרגת הרבנה. סוף סוף. אני לא אחזור לפה, כאילו, אני לא אחזור לפה, זה נגמר. אני מברכת אותך, באמת. אני גם מתקרב. וואי וואי. הנה, את רואה, עכשיו את מחזקת אותי. כפה חיים. ביי. תהנו. ביי, ביי, להתראות, ביי. וואו, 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 איזה פח. בואו. וואו, איזה קבלת פנים. מה את חושבת, בתיה? מה העניינים? מה נשמע? מה העניינים? למקום, מה שלומך? מה נשמע? וואו, איזה יפה, איזה בטן, איזה כיף. נו, מצאת? כן. הוא היה בטיח מעולה. כן, הוא טוב? חבל הזמן. הנה. תראי. יש לי אותה בגדול לפי דעתי, רגע. שנייה. הנה, בואו. אוקיי. רגע, זה העד ה... זה העד. זה העד? כן. זה העד? זה הילד הפדופיל. זה אבא שלי. זה אבא שלך. וזה הרב שחיתן, וזה גם הרב שגם חתן. שהוא גם עד. לא ידעתי שאימא שלך גילתה את הסיפור. כן. איך היא גילתה? ספרי. אימא שלי הייתה פותחת את הכתובה, אימא שלי הייתה מחפשת כל היום דרך איך לפתור אותי מהניסויים האלה. היא הייתה פותחת את הכתובה, מסתכלת, סוגרת. עוד פעם, פותחת, סוגרת במשך איזה חודש וחצי, חודשיים. יום אחד הגיע אלינו חבר של אבא שלי, שהוא גם בקהילה הדתית. הוא ישב בסלון וזה, אמא שלי אמרה לו, ציון, אתה חייב לראות, תגיד לי מי זה, מי זה, מי זה פה בכתובה חתום? אתה מכיר אותו? אני חייבת לדעת מי זה. אז הוא אומר, לה, מה זה מי זה? זה היה נהג של הרב גרוסמן, הוא יושב בכלא בכלל לפדופיליה. וואו. הוא הורשע, הוא התעלל בקטין. וואו. שואו, מדהים. ומשם התחיל כל הסיפור. אבל איך היא בכלל הגיעה לרעיון לחפש כאילו משהו על העדים? כי היא אמרה, יש דבר כזה שבכתובה חייב למצוא איזה משהו פרט פגום. הבנתי, וואו. היא אמרה, לא יכול להיות שאין כלום פגום, אני חייב למצוא משהו. מדהים. איך הרב גרוסמן קשור בעצם אותי? הרב גרוסמן לא יכל להגיע לחתונה, אז הוא שלח אותו. בוא ננסה להתקשר אליו עכשיו. אני יכולה, יש לי את הטלפון של המזכיר שלו. שלום, אפשר לתאם פגישה עם הרב גרוסמן, בבקשה? או שיחת טלפון? בעזרת השם. הרב גרוסמן דיבר בבית הדין, ואני יודעת שהיה לו קשר עם הדיינים. הייתי שמחה מאוד, אני יודעת שהוא היה מעורב בתיק, אני הייתי מאוד שמחה לדבר איתו, אפילו שיחה טלפונית. אבל זה דחוף. בדקות הקרובות? כן. יופי, מצוין, אני זמינה. מעולה. תודה רבה. ביי ביי.
בוא נראה שהוא יתקשר אליי. בוא נראה שהוא יתקשר אליי, בדקות הקרובות. או שהוא יסנדר אותך מעכשיו. אני חוששת שהרב גרוסמן אמר להם, שאם הם יבטלו את הקידושים במקרה שלך, שאותו נהג היה כנראה עד בהמון חתונות, חתונות שהרב גרוסמן היה המקדש, אז בעצם לכאורה כל הקידושים, כל החתונות פסולות. וגם הם חושבים... או, הנה, הוא חוזר אליי. לא, זה לא... לא? רק שנייה, אני אראה. הלו? בתיה? כן. תודה רבה. שלום הרב גרוסמן, תודה רבה שאתה חוזר אליי. וזו טרגדיה מאוד מאוד גדולה. אנחנו הרי גילינו כבר לפני 5 שנים שאחד העדים בחופה, אחד מעדי הקידושין, הוא עד פסול. אתה מכיר את העד, הוא היה נהג שלך, נכון? כן, אני מכיר אותו, לכן אני אומר, שרק כל היה בחור טוב, נכשר. עכשיו נגיד לו, והוא נכשר, הכל היה טוב, נכשר, הבחור הזה נכשר. כן. אבל תראה, האישה בהיריון, האישה בהיריון. אני רוצה שתדע, כבודו, האישה בהיריון. מה אני יכול לבוא? לא, השאלה היא באמת, אנחנו... בית הדין פה, סליחה שאני אומרת את זה, באמת סליחה, אבל הוא יצר ממזרות. אבל אנחנו יודעים, אבל זה לא, אני לא יודע אם זה הלכה, אני לא מרגיש שבית דין יפסוק, אני לא מתעסק עם הצעת, אני מסביר לך, זה לא התחום שלי. רק יש לי שאלה, כבודו, האם אותו אדם, הנהג, בעבר, האם הוא השתתף, היה עד בהרבה חתונות? בחתונות שנניח אתה ערכת. לא, רוב החתונות, אני לא אוקיי אותו. טוב, אני מוכרח לרדת פה, יש לי... כן, אני מאוד מודה לך על השיחה, אני באמת מודה לך ו... בשורות טובות, תודה. אף מילה שיוצאת לו מהפה. לא? ממש לא. אני לא מאמינה שהוא לא היה עד בהרבה חתונות. לזה אני לא מאמינה. זה דבר ראשון. חופות שהוא ערך... הוא גם חותם. איך את יודעת? אנחנו חיים במגדל העמק. לא צריך להיות איזה גאון הדור בשביל לדעת את זה. היי חמודה, מה העניינים? בסדר. התחלת ללמוד? לא היה לי כוח. יש לך, זהו, יום רביעי, חמישי, שישי, שבת, ראשון. כן, לא יכולה ללמוד. שישי, אני צריכה להכין מוקפץ. כל אחד השתבץ למשהו. אני לא מאמין. השתבצתי לצלם. שבת את בכלל, וואי, שבת שחבק, שכחתי. את רוצה ללמוד איתי, חמודה? היה לך כיף, תודי שהיה לך כיף. באמת, לא היה כיף. לא יודעת כמה יעיל היה, אבל היה כיף. סבבה. עכשיו שאלה... אני רוצה להביא לך את אבא, מה? מי בבית? אבא בבית? לא, רגע, את אבא לא, שנייה. היא לא רוצה לדבר איתך. לא, רגע, אוי. לא, אני חוזרת לאבא, בסדר? שנייה, אני חוזרת. ביי, חמודה. איך היה? בסדר. הוא בסדר, הוא פשוט מטפל אחר עכשיו. הוא מטפל הרי נסע. איך הוא הגיב שהוא ראה אותך? אוקיי. שמח? שמח, כן. אגב, כמה שנים זה? רגע, כמה שנים אנחנו? לי חשוב כל הזמן להזכיר שש שנים, אישה צעירה, כמה? זהו, רציתי לשאול אותך על זה, אני בת 44 הרי. 44. ואז הוא שאל אותי, הדיין, הרגשתי בעיניים שלו זה כזה... מה זה? דיכוטומי, לא, כאילו... קצת זקנה. לא, קצת זקנה במובן של צעירה, אולי הם היו נלחמים יותר, שהיא תביא ילדים, וזה פה, יש לך 3 ילדים, שאל אותי כמה ילדים יש לי. כאילו הרגשתי שלא נורא אם זאת הזקנה, תישאר, הבנת? הרגשתי את זה קצת בעיניים של הדיין ששאל אותי אז.
את חייבת להיות פה באזור, כי... אני באזור. את חייבת להיות פה באזור, כי יכול להיות שתהיה סיטואציה, את יודעת שפתאום הרב קאסטי גם יגיד, אני רוצה אותה, שיהיה ברור, אבל גם הגט כעיקרון הוא גט שליחות, שאנחנו לא צריכים שתהיה אישה, שיש את הזה. רגע, יש פה מונית. הנה, יכול להיות שזה הם. נכון. את רוצה שאני אתרחק? וואי וואי, תתקפלו, חבר'ה. שאלו אותו מי ראש הממשלה? והוא ענה ביבי? טוב, אני בשוק. יפה. היא אומרת שגיא ענה לציפי וגם לפסיכיאטר שהוא רוצה להתגרש כשהם שאלו אותו. מה זה רוצה? אני חושב שהוא אמר כן, לא יודעת אם הוא אמר... נשמע מדהים, בינתיים, פוט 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 פוט. הוא יוצא לטיול גיא, ואומרת זהו, מצפים להחלטה, גיא יוצא לטיול. אז איך אפשר לעשות את הטקס עם את זה? אז זהו? מה זה אומר? רגע, אני פשוט יודע שני. כי נראה לי שהם הולכים. בתיה? כן. לא הבנתי, מה זה אומר? ואוקיי, ומהשאלות שהם שאלו אותו, נראה לך שכן... מה גם, הוא אמר כמה פעמים. טוב, הנה, אני רואה שהוא הלך לטייל את גיא. אז הוא הלך לטייל איתו המטפל, הוא הלך לטייל. אוקיי. הם עוד אל תבואי. לא, אני לא בואה. הם עוד למטה, הם ממש מולי. הם בהתגודדות כזאת, ליד הרכב. כן. מה נשמע? אין לי סיגריה. מה נשמע? איך היה? שיגרו אותך קצת? כן. שאלו אותך אם זה ראש הממשלה? כן? מה אמרו לך? אם אתה מוכן לשחרר? אתה מוכן לתת לנועה ללכת עם מישהו אחר? כן? מה אמרת? ש? שאין לך בעיה? נקווה שלא נצטרך יותר. טוב? ביי, תודה. Thank you.
פחדתי שאני ילד לפני יום חמישי. כן, גם כל אני. כל יום שעבר אמרתי, אוקיי, עוד יום עבר, עוד יום אני עבר. אני, היה לי חלומות, אני אומרת לך, אתמול אני בלילה. אני היום קלתי בארבע לפנות בוקר כן. מלחץ. אמרתי, לא, יש לי לחצים, אני נראה לא הולך לבית חולים, אני... כל זה הרי אנו לא... טוב, את נשואה ל... כמה שנים את לא חיה איתו? כ-9 שנים. איפה הוא כעת? איפה הוא כעת? הוא כעת בארצות הברית, בניו ג'רזי. טוב, אנו עיינו גם בפרוטוקולים של בתי הדין למיניהם, והגענו לידי מסקנה מסוימת, אבל אנו צריכים להגיד לך מראש שהמסקנה שלנו היא מסקנה שלא מוכרת על ידי הרשויות של המדינה, לא על ידי הרבנות הראשית לישראל, לא על ידי משרד הפנים, ולכן מבחינת משרד הפנים את תישאר כנשואה עגונה גם לאחר פסק הדין שלנו. שהפסק הדין שלנו אנו משוכנעים שהיא לגמרי תקפה מבחינה הלכתית. אנו נקרא בפנייך את מעשה בית דין שלנו. מעשה בית דין. לפנינו האישה אושרת אברג'יל בן חיים, אשר מסורבת גט כבר כמעט 8 שנים ודמעתה על לחייה. הגענו לכלל מסקנה הלכתית כי קיים פגם בנישואיה וקבענו כי נישואי אושרת אברג'יל בן חיים בטלים ובוטלים, ומרגע מסירת פסק הדין הרי היא בכלל אישה פנויה ואין שום חשש ממזרות לעובר שנושאת ברחמה כעת. עוד יש להוסיף כי פסק הדין הובא בפני תלמידי חכמים נוספים ואף הם הסכימו לפסק הדין. סוף דבר, הכל נשמע, האישה שוחררה מהגינותה והוסר חשש הממזרות מעל הילד שיוולד לה בעזרת השם בשעה טובה ומוצלחת. תודה. אני רגישה עכשיו מדי. וכל ישראל ישמעו ויראו. וואו, מהמם. היה לך טעויות? קצת. אני לא שמתי לב. וואו, מדהים. אישה יכולה לעלות לתורה? להיות היסטרי. הנה, הרב עובד יוסף על עליית נשים לתורה, בבקשה. שימו לב. אישה מצד הדין יכולה לעלות לתורה. שכתוב... עליכם ועל בנותיכם. יעלי, מה את אומרת שאני מצרפת את זה להזמנה לבת מצווה? כל זה אימא? לא, כלינק. שמי שמתלבט. לא. אנשים לא יבואו, הם לא יבינו אותו. עם איזה משתה זה? עיראקי. הוא אומר, בנות יכולות לעלות לתורה, תקשיבו. מדהים. מדהים. אימא. רגע, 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 שנייה.
אמא, זה עוד לא בחצי. רגע, רגע, אז זה בחצי? זה עדיין לא בחצי. אה, יכולים לשמוע את זה בהזדמנות עד הסוף. לא, נשים תמונה שלו. נשמע את זה בקמפיין בחירות של ש"ס.